אני אומר שנים רבות ואומר זאת גם כאן היום. אלה אינם רק אויבי העם היהודי. אלה אויבי האנושות כולה. והגיע הזמן שכל בני התרבות יתאחדו ויעקרו אויבים אלה מתוכנו. שיהודים זכאים להתגורר בארצות רבות וזכותם לחיות בהן בביטחון מלא. אבל אני מאמין שהם יודעים בעומק ליבם שיש להם ארץ אחת, מדינת ישראל, שהיא מולדתם ההיסטורית, שתקבל אותם תמיד בזרועות פתוחות, כבנים אהובים. היום, יותר מתמיד, ישראל היא הבית האמיתי של כולנו. וככל שנהיה רבים יותר ומאוחדים יותר בארצנו, כך נהיה חזקים יותר במדינתנו האחת והיחידה. שכן מעשיהם... אני בוכה, אבל אני יודעת שאתם כולם בוכים איתי. ואני מודה לכולכם. בשביל כל זה. לא הייתי מאמינה, כל זה. פיליפ, פרוטג' פרוטג' מוע, פרוטג' שירן, נאור, אלה, רפאל. תודה רבה. Ils ont tous les quatre été tués parce que juifs. C'est la plus révoltante des morts. Aujourd'hui, nos pensées sont tournées vers vous. Votre douleur est la nôtre. Votre douleur est celle de la France tout entière, qui pleure avec vous vos enfants, vos frères, vos pères, vos maris. Lâchement assassiné. Je veux vous assurer ici de la détermination sans faille du gouvernement français à lutter contre toutes les formes d'actes antisémites. Et c'est pourquoi le chef de l'État a annoncé que la lutte contre le racisme et l'antisémitisme sont en 2015 la grande cause de la nation tout entière.